טוב, הטופו הטוב ביותר שאנחנו רואים זה טופו כפרי בריא. טופו במרקם רך. שימו לב, עולה סויה, הסויה ללא הנדסה גנטית. זאת אומרת, כל סוגי הטופו היום שאתם אוכלים, הם טופו על בסיס הנדסה גנטית. וזה הטופו היחיד שהוא ללא הנדסה גנטית. זאת אומרת, לא לנגוע בשום טופו אחר. חוץ מהטופו הזה, טבעי, ללא הנדסה גנטית. שימו לב, מאוד מאוד חשוב, כי אם אתם אוכלים טופו על בסיס הנדסה גנטית, זאת אומרת, לא בריא. מצד אחד אתם אוכלים משהו בריא, ומצד אחד אתם אוכלים משהו לא בריא. לכן, לשים לב, טופו ללא הנדסה גנטית כפרי בריא. אוקיי? אז שימו לב, כל סוגי הטופו לא לאכול, סכנה, רק כפרי בריא, ללא הנדסה גנטית. אוקיי, עכשיו אנחנו, תביא כיסא או משהו, תביא את הכיסא. עכשיו אנחנו נחתוך את ה... נשים מים. אנחנו נראה לכם מה אנחנו עושים מהטופו. נשים מים. תעמוד. לאחר ששמנו מים, זה מסלם. לאחר ששמנו מים, אנחנו חותכים את הטופו. שימו לב. זה המרקם של הטופו. כדי לקבל טעמים טובים, אז אני ממליץ לשים... כמות די אדיבה שיצא לנו טופו גבינה בולגרית. טופו טעים? לשים פלפל חריף, מאוד טעים. אוקיי? אוקיי. לערבב. וואו. אז אמרנו לימון, מלח ופלפל חריף. אנחנו חותכים את הנתחי טופו. נראה כמו גבינה. נכון. חותכים את הטופו. שימו לב. ושמים אותו כאן. הנה. חותכים את הטופו. חתיכות חתיכות. ממש כמו חתיכות גבינה. אוקיי? אוקיי. לאחר ששמנו את כל הטופו פרוס לחתיכות, שימו לב, אנחנו משרים את זה כל הלילה, 24 שעות, ואז אוכלים אותו. אפשר להוסיף על זה עוד טיפ-טיפה פפריקה, עוד קצת לימון, טיפ-טיפה סוכר. לא, זה המלח וזה הסוכר, טיפה לא הרבה, לשבור את הטעמים, אוקיי, להשרות, לילה שלם בתוך המקרר, תמיד כך, וזה גבינה בולגרית, תודה, מתכון להכנת גבינה. עכשיו אנחנו חותכים, ניתן לעוד לטעום איך טעים. נכון, אני גם טועם, אני מחזק את השרירים, אני גם מחזק את השרירים ובערי לסידן. נכון, תוכל הכל, ממש טעים, ממש גבינת טופו, ממש ממש טעים. אז אתה צמחוני? אתה לא אוכל בשר? לא. ולא אוכל חלב? לא. נכון? נכון. אתה טבעוני, כל הכבוד. זה מה שאתה אוכל? טופו כל היום? וזה טעים לך? לא. טעים או לא? לא.
לא. אז מה אם לא טעים? תאכל. זה בריא. תאכל. ילדים לא משקרים. טוב, זה מתכון לטופו, רבותיי. אז מי שרוצה להכין, ממש טעים. תודה.